שלום, אני אמיר, מאמן בקבוצות ריצה של נבורה. היום נעשה אימון קל יחסית לידיים, מתאים לכל הרמות. אני ממליץ לכם לקחת בקבוק מים, מגבת. מעבר לזה, למי שיש משקולות של 2 קילו, 3 קילו, מצוין, שיעזר בהם. מי שלא, קופסאות שימורים או בקבוקי מים לצורך הדוגמה, לצורך העניין, גם כן יכול להיות שימושי. נעבוד על 4 תרגילים. תרגיל ראשון, שכיבות צמיחה. שכיבות צמיחה, הרבה נרתעים, לא רוצים לעשות על הרצפה, זה גם קשה יותר. אפשר להיעזר בספה, בשולחן, כל דבר שנותן לנו שיפוע. אוקיי, חזה מוביל תנועה, מבט קדימה, ירידה ועלייה וחזרה. מבט קדימה, עלייה. מצוין, תרגיל ראשון. תרגיל שני, להיעזר בשרפרף, כיסא, ספה, רגליים ישרות קדימה, ידיים אחורה, נשענים, יורדים, תנועה היא של המרפק, בלבד, מטפלים, ומיישרים, עובדים גם כן על היד האחורית. מצוין, תרגיל שלישי, מתחילים להיעזר במשקולות, בשביל היד הקדמית, חשוב פה עמידה בכיפוף קל של הברכיים, בטן חזקה, גב ישר, וכפיפה של המרפק, וליישר. כפיפה וליישר. תרגיל שלישי, תרגיל רביעי, נשארים באותה עמידת מוצא, רגליים בכפיפה קלה, בטן חזקה, גב ישר, ידיים מעל הכתפיים, מרימים ידיים ומורידים מרפקים למטה, ידיים חוזרות למצב המוצא, שומרים על רגליים כפופות, בטן חזקה, גב ישר, מרימים, מורידים. אוקיי? זה הכל, 4 תרגילים, מספיק עם הדיבורים. אפשר להתחיל. נתחיל בשכיבות צמיחה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוד 5, 1, 2, 3, 4, 5. מצוין, לעמוד, שחרר שני ידיים. מצוין, נעבור לתרגיל הבא. ידיים אחורה, רגליים קדימה. זהו, מתחילים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוד 5, 1, 2, 3, 4, 5. מצוין. שוב, אין בעיה לקחת את הפסקה, לשחרר את הידיים, לעבור למשקולות, בקבוקים, מה שיש לכם, מצוין. עולים, גב ישר, בטן חזקה, רגליים בכיפוף קל, ומתחילים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוד 5, 1, 2, 3, 4, 5. מצוין. שחררים. חוזרים לאותה מידה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוד 5, 1, 2, 3, 4, 5. מצוין. אוקיי, סיימנו סט 1. אוקיי, מאוד, סיימנו סט 1. יכולים לחזור ולעשות את זה מספר פעמים. קחו מנוחה של דקה, דקה וחצי בין הסטים. זה תרגיל מצוין בשבילכם. מוזמנים לעבור לסרטון הבא, לעשות עוד תרגילים.